חדשות הערב. חשיפה, ההסכם הקואליציוני שגובש לפני פיזור הכנסת. עבודות בשבת יצריכו תאום עם הרבנות, תוקם רשות חדשה להסדרת ההתנחלויות. מיד המסמך המלא. הצעת חוק התפזרות הכנסת ה-21 אושרה כנדרש בשלוש קריאות. מחאת יוצאי אתיופיה. התחדשו ההפגנות בעקבות שחרורו של השוטר שירה בנער סלומון טקה. איום חיזבאללה פרסום ראשון. ישראל פנתה לרוסיה בדרישה שתפעל להרחיק את כוחות חיזבאללה מהגבול בגולן. הרב שריגש את אמריקה. He was a teacher, he was an amazing teacher. All his students loved him. לפני שבוע הציל ראובן באומן ילד שטבע. אמש, אחרי שבוע של חיפושים, נמצאה גופתו בלב ים. It's not lost on any of us that this man lost his life by trying to save another, in which they were successful in doing so. סדרת הכתבות מחדל מרבד הקסמים הפרק השני. היינו מכים, כולם שוכבים ככה ברצפה, אחד על השני, כמו חבילות עשו. הכשלים במבצע העלייה של יהודי תימן נחשפים אחרי 70 שנה. הבחורה מכנסה אותם לחדר, מרידה לנו את הכל. למה? אנחנו בוכים, למה? וגם הבימה של קובי. וואי, מרגש, זה יותר אינטימי. זה יותר כאילו אמיתי. כתבתנו עם קובי מרימי שמקבל תפקיד ראשון בתיאטרון. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם וערב טוב. 64 ימים לבחירות. הערב אנחנו מביאים בפרסום ראשון את ההסכמים הקואליציוניים שנסגרו שעות לפני פיזור הכנסת בסוף חודש מאי. בין היתר, לפי הסיכום בין הליכוד לשותפות הקואליציוניות שלו, יהיה הכרח לתאם עבודות בשבת עם הרבנות הראשית ותוקם רשות מיוחדת להסדרת ההתנחלויות. תחילה לכתבה של כתבנו הפוליטי מיכאל שמש. בעד. ב-29 במאי, כמה שעות לפני ההצבעה על פיזור הכנסת, נתניהו עוד היה משוכנע שיצליח להרכיב ממשלה. זאת לאחר שאבי גבאי הביע את הסכמתו העקרונית להצטרף לקואליציה, והמתין לאישור שאר חברי מפלגת העבודה. בזמן שהוא ממתין לתשובת גבאי, ניסה נתניהו לסגור את הקצוות האחרונים שנותרו להרכבת הממשלה. לקראת השעה 4 אחר הצהריים הזמינה לשכת ראש הממשלה את ראשי המפלגות העתידות לשבת בקואליציה לפגישה דחופה, כדי לחתום על ההסכם הקואליציוני. הערב אנו חושפים את מסמך ההסכם הקואליציוני של ממשלת הימין חרדים המתוכננת של נתניהו. בנושא דת ומדינה התחייבו המפלגות על הקמת מנגנון חדש לאישור עבודות בשבת. לאור ההכרה בערך השבת וחשיבות שמירת השבת, שר הרווחה לא יעשה שימוש בסמכותו לאשר עבודות בשבת, אלא לאחר דיון ותיאום עם נציג הרבנות הראשית. נוסף על כך, בכדי למנוע משברים קואליציוניים, כמו הסאגה סביב העבודות על גשר יהודית בתל אביב, סוכם הסעיף הבא. יקבע נועל לפיו במקרים של עבודות ציבוריות רחבות היקף, העלולות לחייב ביצוע עבודות בשבת, יידרש כבר בשלב התכנון לצרף התייחסות להיקף העבודות בשבת, ולהציג חלופה לעבודות אלו ככל שקיימת, בתיאום עם נציג הרבנות הראשית. בכיר במפלגות החרדיות אומר כי הכנסת נציג הרבנות למנגנון אישור העבודות בשבת כבר בשלב התכנון הייתה מביאה לצמצום של 90% בעבודות המתבצעות בשבת. ליהדות התורה יש עקרונות, והם יעמדו על עקרונות האלו, כפי שידוע גם לליכוד שזה נושאים שבוער לנו ואי אפשר להתקדם בלעדיהם. כמו כן, סיכמו המפלגות כי הממשלה תמנע פגיעה באורחות החיים של הציבור החרדי והדתי באזורי המגורים שבהם הרוב חרדי או דתי. וגם הושגה הסכמה על מה שבסופו של דבר הביא לפיזור הכנסת, חוק הגיוס. חוק הגיוס יאושר לפי מתווה הטיאס, הכולל את ביטול פקיעת החוק והעברת היעדים מהחוק הקיים לסמכות הפיקוח של הממשלה. זה מה שמפריד בין הקמת הממשלה לבין הבחירות המוקדמות. נכונות של החרדים לאפשר להעביר את החוק
כשהם בעצמם רשאים לא להשתתף בהצבעה. אלה דרישות החרדים שהסכים נתניהו בסופו של דבר להיענות להן. גם הדרישות של איחוד מפלגות הימין נענו באופן כמעט חסר תקדים. ראש הממשלה מבטיח בהסכם הקואליציוני להקים רשות להסדרת התנחלויות, סעיף שנראה כמו הכשרת הקרקע לסיפוח התנחלויות בפועל, נושא שגם הוא התחייב לקדם במהלך מערכת הבחירות. הממשלה תקדם הסדרת התיישבויות באמצעות הקמת רשות הסדרה עם תקציבים ותקנים מתאימים ובאמצעות חקיקה וצעדים נוספים. הסוף ידוע, ההסכם הזה לא יצא לפועל, אבל הוא נותן הצצה לממשלה שהייתה יכולה לקום על חודו של מנדט, וייתכן שעוד תקום לאחר 17 בספטמבר. מיכאל, אנחנו ממשיכים איתך, ראינו מה כן היה בהסכם. בוא נדבר על הסעיפים שלא נכנסו להסכם הקואליציוני, לא פחות מעניינים. בהחלט, נכון. אז תראי, דבר ראשון, אחד הנושאים שבאמת לא הפסיקו לדבר עליו במסע ומתן הקואליציוני, חוק החסינות ובכלל הרפורמות המשפטיות, פסקת ההתגברות, כל הדברים הללו, יכול להיות שנתניהו מאוד רצה, אבל בסופו של דבר לא הצליח מסיבות כאלו ואחרות להכניס אותם להסכם הזה שאנחנו רואים עכשיו, אז זה נשאר בחוץ. כך גם רפורמות בתקשורת, גם עליהם דיברו במהלך המסע ומתן הקואליציוני, במסע ומתן הקואליציוני הקודם נכנסו רפורמות בתקשורת, הפעם גם הנושא הזה נשאר מחוץ להסכמים, ועוד נושא אחד שהוא בחוץ, זה כל הסיפור של העולים והפנסיות לקשישים, שעכשיו אנחנו רואים הוא חלק בלתי נפרד מערכת הבחירות, משמש כהבטחה הראשונה אולי של הליכוד ושל נתניהו, גם הדבר הזה נשאר מחוץ להסכם הקואליציוני. תודה רבה, מיכאל. אחרי החריגה המטורפת מיד הגירעון, מכה נוספת לשר האוצר כחלון, נתונים חדשים המתפרסמים הערב מצביעים על עלייה של ממש במחירי הדירות. ליאל קייזר כתבתנו לענייני כלכלה, וזה קורה נגיד בניגוד לתחזיות שכחלון התגאה בהן. נכון דוריה, אכן עלייה משמעותית וגורפת במחירי הדיור בכל רחבי הארץ בתקופה שבין אפריל למאי ביחס לתקופה שבין מרץ לאפריל, עלייה של 0.5% במחירי הדירות, והעלייה הזאת כאמור באה לידי ביטוי בכל הארץ, בכל המחוזות כולם, בירושלים עלייה של 1.1%, בצפון ובמרכז עלייה של 0.7%, בחיפה ובדרום עלייה של 0.4%, ובתל אביב עלייה של 0.1%, זה מצטרף לנתון של החודש שעבר שגם בו חלה עלייה של 0.5%, ובסך הכל ב-12 החודשים האחרונים חלה עלייה של 1.6%, מהלך שבעצם מוחק לחלוטין את ההישגים שבהם התגאה כחלון עד כה, וכמו שאמרת, אנחנו בתקופה של חריגה מיד הגירעון, הממשלה הבאה תצטרך לבצע קיצוצים, יש חוסר ודאות בנוגע לעתיד תוכנית מחיר למשתכן שלה, ייחסו חלק מירידות המחירים שעלותה מיליארדים, שר האוצר כחלון חבר לליכוד, כנראה שאם הוא היה בראש מפלגה עצמאית, אולי כבר היינו שומעים תגובה שלו לנתונים האלה הערב. תודה רבה, ליאל. מחאת יוצאי אתיופיה התחדשה היום בעקבות ההחלטה לשחרר ממעצר בית את השוטר שירה בנער סלומון טקה. בני משפחת טקה נטשו בזעם דיון מיוחד בכנסת היום ויצאו אל המפגינים הסוערים שהמתינו להם מחוץ למשכן. 7 מהמפגינים נעצרו. מדווחת כתבתנו נופר משה פרדו. כך הסתיים היום דיון החירום בכנסת על מצבה של קהילת יוצאי אתיופיה. משפחתו של סלומון טקה לצד משפחת סלמסה ומשפחת ביאדגה, שהגיעו גם הם היום לדיון המיוחד, יצאו בזעם כשנציג הממשלה, השר יואב גלנט, עלה לבמה לדבר. בעיניים דומעות סיפרה חברת הכנסת פנינה תמנו שטה על התחושות הקשות בקהילה בשבועות האחרונים. שבועיים האחרונים הם היו בשבילי גיהנום. לראות קהילה של 140 אלף איש בדיכאון, שכל בן אדם שני שאני פוגשת אומר לי, אני לא אוכל, אני לא ישן, אני לא שותה. הוריו של סלומון טקה וקרוביו יצאו מהמשכן והצטרפו אל עשרות המפגינים שהגיעו היום לירושלים, ממחאה על הירי בסלומון ועל התנהלות החקירה. בשעות הבוקר הודיעו במחש על שחרורו של השוטר היורה ממעצר בית.
כמו כן, במהלך הדיון אמרה נציגת המחלקה לחקירות שוטרים, כי החקירה הסתיימה וכעת יועבר התיק לפרקליטי המחלקה והם יחליטו על כתב האישום. סעיף האישום המסתמן הוא המתה בקלות דעת. אני סבור שמחש קצת התבלבלו בדיון היום, הם לא בדיוק יודעים באיזה עבירה למעשה חשוד החשוד, שכן הם התחילו את החקירה הזו בחשד לכך שהוא גרם למותו של המנוח ויחסו לו עבירה של הריגה. מאוד מהר, עם היוודע ממצאי החקירה, באמצעות התקשורת כמובן, הבנו שהעבירה הזו היא לא ריאלית. גם היום העבירו הוריו וקרוביו של סלמון טקה, זכרו לברכה, ביקורת על מחש ועל הממשלה. כל מה שקשור בערכאות משפטיות, העורך דין שלהם מטפל בזה. יחד עם זאת, מחש עשה וימשיך לעשות עוול בילדים שלנו, בדם שלהם. והם נושאים באחריות הכי גדולה שיכולה להיות, וכמובן ראש הממשלה. אנחנו, בית ישראל, נעמוד זקופים ונלחם על הזכויות שלנו. איזה אבסורד, אזרח נרצח מתחת לביתו, כולם שותקים. אם השוטר הזה הוא חשב שהוא בקייטנה, הוא הרג שחור והלך לבית מלון, אז הוא מתבלבל. יש פה 150 עריות שלא יצנו לו מנוחה. חן ביאר, אתה בקריאת חיים סמוך למקום הירי, ואתה מביא דברים שהשוטר אומר היום למקורבים שלו אחרי שהוא משוחרר בעצם. נכון, והוא בעיקר מביע קודם כל איזושהי הקלה מכך שהוא מוסרי ממנו כל התנאים המקבילים, כמעט כולם, מלבד תנאים מינורים שעדיין חלים עליו. הוא מדבר על כך שבית המשפט קובע שלא נשקפת ממנו מסוכנות, זה היה דבר שחשוב לו מאוד אפילו ברמה הסמלית, ולגופו של עניין הוא אומר, קודם כל למוצאו של המנוח לא היה שום חלק במה שקרה, ולא התכוונתי לפגוע, לא בסלמון טקה ולא באף אחד אחר, זה מה שהוא אומר באשר לאירוע עצמו. צריך להגיד אוריה שלמרות שלמעשה הוא מסיים היום את ימי מעצר הבית, הוא לא חוזר לביתו והוא לא חוזר לאזור הזה, אלא יעבור למקום אחר, מכיוון שהוא עדיין מוגדר כמאוים וגם חש שיש סכנה לחייו. אפילו בסביבתו מדברים על אפשרות לעבור למקום אחר לטווח ארוך יותר, וכאן בקהילה בקריית חיים קיבלו את ההחלטה הזו באכזבה, אבל לא בהפתעה. הם אומרים, אנחנו כבר מזמן איבדנו את האמון במחש, ואנחנו מעריכים, כך הם אומרים, שבסופו של דבר החקירה הזאת תסתיים בלא כלום. תודה רבה, חן. מכאן לאימות בצמרת חמאס. בסוף השבוע קרא בכיר הארגון פתחי חמד לפלסטינים לרצוח יהודים בכל מקום על כדור הארץ, ציטוט. הדברים שלו עוררו סערה. היום הארגון מתנער ומבהיר שהמאבק שלהם הוא בכיבוש ולא ביהודים. כתבתו של כתב תחום ערבי עם סולימן מסוודה. לן נסקוט על דם מחמוד ולא על חיסארנא לן נסקוט על מות אטפאלנא. בכיר חמאס פתחי חמד ידוע כאחד מהגורמים הקיצוניים בארגון הטרור העזתי, אך דבריו האנטישמיים במהלך ההפגנות על הגדר ביום שישי לא יורדים מסדר היום. في عندك يهود في كل مكان يجب ان نهجم على كل يهودي متواجد في الكره الارضيه ذبحا وقتلا باذن الله سبحانه وتعالى بكفي تسخين خلاص. בישראל ניצלו את הצהרותיו כדי להשתלח בחמאס, וגם שליח האום למזרח התיכון מלדינוב לא נותר אדיש וגינה את דבריו בחריפות. ישראל ستحاول ان تستغل هذا الخطاب في التحريض على حركه حماس وفي ارهبه حركه حماس وارهبه مقاومه الشعب الفلسطيني ومسيرات العوده. אבל מתברר שאפילו בחמאס ובעזה מסתייגים מדבריו. אחמד יוסוף, לשעבר יועץ בכיר בחמאס, כתב בפייסבוק: שפת הסכינים וחגורות הנפץ אינה שפת הפוליטיקאים. האמירות שלך על היהודים מהוות אווירה דתית וערכית ומנוגדות לאמנת חמאס. لا تمثل حركه حماس هل تمثل ربما الشخص الذي اطلقها وبالتالي مطلوب من حركه حماس من رئيس المكتب السياسي ان يخرج ويعني يوضح مثل هذه التصريحات والموقف الرسمي للحركه تجاه هذه المواجهه مع الاحتلال. قام خير الرشوت الفلسطيني صائب عركات استيق مدوراف وتصيص بتويتر שהم اينام ميצגים את העם הפלסטיני. عركات tweeting on Monday that religion shouldn't be used for political purposes. במשך כל השנים מקפיד חמאס להבהיר באמנתו כי הוא נלחם בישראל. חמאס מדגיש שהמאבק במפעל הציוני אינו מאבק ביהודים בגלל דתם. חמאס אינו נאבק ביהודים בגלל דתם, אלא נאבק בציונים הכובשים. כך נכתב באמנה של הארגון.
وانت اهل الضفة الغربية الى متى تسكتون؟ بدنا السكاكين تطلع 5 شيكل. رقبة اليهودي حقها قديش عنا؟ 5 شيكل او اقل. הלחץ כנראה עשה את שלו. חמאד פרסם הערב הודעת הבהרה ובה אמר שהמאבק של חמאס מכוון רק לישראל. בחמאס מקווים שההבהרה הזאת תשים קץ לפרשה המביכה. לפני כ4 חודשים חשפה ישראל מידע מודיעיני המצביע על התבססות חיזבאללה בשטח הסורי של רמת הגולן. החשיפה הזאת לא הובילה את חיזבאללה לתזוזה, והוא ממשיך להתבסס באזור הגבול, מה שמוביל, רואי שרון כתבנו, לפנייה ישראלית לרוסיה בעניין הזה. ישראל העבירה מסרים לרוסים בתקופה האחרונה בבקשה שיפעלו להרחקת אותם כוחות חיזבאללה שמתבססים בשטח הסורי של רמת הגולן. זה קורה בשבועות האחרונים, והציפייה בישראל שכמו שהרוסים פעלו להרחקת הכוחות האיראנים, כך הם יפעלו גם נגד כוחות חיזבאללה שכבר פועלים שם, כבר מבססים שם תשתית של טרור. חשיפת המידע המודיעיני לפני 4 חודשים היא גרמה לעיכוב בתוכנית של חיזבאללה, אבל לא הצליחה לבלום לגמרי את ההתבססות של חיזבאללה. הם ממשיכים להתעצם שם, וזה בהחלט מטריד מאוד את ישראל. לפי פרסומים בסוריה, ישראל כבר תקפה לפחות פעמיים בחודשים האחרונים יעדים של חיזבאללה בשטח הסורי של רמת הגולן, ואפשר להעריך שאם המאמצים המדיניים לא יובילו להרחקת אותו כוח חיזבאללה שמתבסס שם ברמת הגולן, ישראל תפעל גם באמצעים צבאיים, מתוך הבנה שמדובר באיום ממשי ומוחשי. תודה רבה, רואי. פרשת ברק והבריאן המין אפסטין. אלן דרשוביץ, שהיה פרקליטו וידידו הקרוב של אפסטין, אומר בריאיון לכאן חדשות שהוא אינו רואה פסול ביחסים האישיים והעסקיים בין אהוד ברק לאפסטין. כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן, השוחח עמו, הנה הדברים. מעטים האנשים שמכירים את ג'פרי אפסטין טוב יותר מעורך הדין אלן דרשוביץ. ומעטים עוד יותר שמוכנים גם היום להגן על אפסטין, שניצב בפני שורה של האשמות חדשות. עבור דרשוויץ ישנה הבחנה בין אפסטין, איש החברה המקושר, לבין אפסטין עבריין המין. I don't think any of us had any idea that he had a private life of which we were unaware and only became aware of after he was arrested. אפסטין הוא כיום האיש במרכז החדשות בארצות הברית, המיליארדר שמואשם בעבירות מין חמורות במיוחד. ג'פרי אפסטין had it all. His hedge fund made him a fortune and fostered friendships with powerful people, including 2 presidents. But tonight he stands accused of sex trafficking and abusing dozens of girls as young as 14. דרשוויץ בראיון לכאן חדשות שופך אור על יחסו של אפסטין לישראל, ובעיקר על קשריו עם ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. I remember one day being in Epstein's house and Ehud Barak had just been there and had left a map on the blackboard about what a peace plan might look like, but Epstein was friendly with the president of Harvard, the provost of Harvard, the president of the United States. He knew a lot of people, so it shouldn't be surprising or incriminating that he also knew Ehud Barak. הידידות הזו בין ברק לאפסטין הובילה גם לקשרים עסקיים, אפילו אחרי שהמיליארדר הורשע בעבירות מין לפני עשור. החברה האמריקאית לא נידתה אותו. המערכת המשפטית, רק עכשיו מתפטר שר שהיה תובע בעניינו ואומר שהוא יתרשל ולא יבחין. בדיעבד, אז אם הם לא יבחינו, הציפייה שאני אבחין היא קצת מוגזמת. I don't see anything necessarily incriminating about a relationship, a business relationship or a friendship between Jeffrey Epstein, particularly before anybody knew that he had done anything arguably wrong. אז מדוע הציג ברק תוכנית של מפת שלום עתידית בפני המיליארדר מניו יורק? לפי דרשוויץ, אפסטין התעניין מאוד במצב בישראל ובאזור. He came to Israel when I was there and I met him and had a session with some prominent Israelis. He was a man that everybody was willing to meet. הסתבכותו של אפסטין לא פסחה על דרשוויץ. שתי נשים שבהן פגע אפסטין מינית טענו כי קיימו יחסים גם עם דרשוויץ, טענה שהוא מכחיש בתוקף. I was completely and totally vindicated by investigations by the FBI. דרשוויץ אומר כי לא דיבר עם אפסטין חודשים, אבל אין בו חרטה על שייצג את עבריין המין בבית המשפט ועל עסקת הטיעון הנוחה שהשיג עבורו. I don't have a moral dilemma any more than a rabbi or priest would have a moral dilemma or a doctor would have a moral dilemma. Do I feel bad about it? Of course I do. I feel bad and that's part of the job. אלן דרשוויץ אינו מייצג עוד את אפסטין, שניצב מול אישומים כבדים אשר עשויים להסתיים בעשרות שנים בכלא. נתן גוטמן, וושינגטון.
פרשת הרב שמואל טל שנחשפה כאן אצלנו בחדשות הערב לפני חודש וחצי ממשיכה להעסיק את הציונות הדתית אחרי שהתנצל לפני תלמידי הישיבה שלו על אותו קשר לא ראוי שקיים עם אישה נשואה שאף גרם לה להתגרש. הערב בכירי הרבנים במגזר יוצאים במתקפה חריגה על האיש. עקיבא וייס כתבנו, הם אומרים בפירוש בניגוד למה שקבע בית הדין, האיש הזה לא ראוי להיות איש חינוך. כן, יש פה החלטה חסרת תקדים של בכירי הרבנים בציונות הדתית בזרם החרדלי של הרב שמואל טל. אנחנו מדברים על הרב חיים דרוקמן והרב דוב ליאור, שמוציאים היום מכתב מיוחד, למרות פסק הדין שבית הדין שהוקם מיוחד בנושא הזה, שבעצם מאפשר לרב טל לחזור. הם אומרים שהוא אסור לו לחזור לחנך ולהניג את הקהילה הזאת. בואו נראה את הדברים שהרבנים כותבים. אינו ראוי, מדברים על הרב טל, אינו ראוי להמשיך ללמד ולחנך את בחורי ישראל, ואינו יכול להיות דמות חינוכית במחננו. התנהגותו מחללת שם שמיים. אפשר להגיד שהדבר הזה עדיין, למרות הפסק הדין שבעצם מנקה את הרב שמואל טל, הדבר הזה שורף אותו במגזר הדתי-לאומי, בטח בזרם החרדלי, בכירים כל כך יוצאים נגדו למרות פסק הדין. תודה רבה, עקיבא. אמש נכשל רון קובי שוב בעברת תקציב העיר טבריה. היום הוא ממשיך להטריס נגד הציבור הדתי בעיר. הפעם כתבנו בצפון רובי אמרשלג, הוא מודיע שהחוף הנפרד בכנרת כבר לא יהיה נפרד. כן, אפשר לראות בזה סוג של נקמה. באמת, החוף הנפרד משבת הקרובה, החוף שמיועד לציבור הדתי, יהיה חוף פתוח לכולם, נשים וגברים, חוף מעורב לחלוטין. אם זו לא תקיעת אצבע בעינו של הציבור הדתי, אז מה כן? ובתגובה למהלך הזה, התנועה למדינה יהודית ודמוקרטית פונה ליועץ המשפטי העירייה ולמבקר העירייה, למרות שאין כזה כרגע, אחרי שקובי הדיח אותו, היא פונה בדרישה שיעצרו את המהלך הזה. לטענתם, אין לו סמכות לעשות זאת, אלא רק בסמכות המועצה, אותה מועצה שכזכור פוזרה הלילה בחצות. ובמהלך היום הזה רון קובי מגיש בגץ נגד שר הפנים אריה דרי בניסיון לעצור את מהלך ההדחה שלו, כך או אחרת בעוד שבועיים הוא יזומן לשימוע במשרד הפנים, ואם להאריך לפי כל ההתנצחויות שלו מול השר, הסיכויים שלו להישאר אל הכיסא לא גבוהים. תודה רבה, אורבי. הרב ראובן באומן, דמות נערצת בקהילה היהודית בדרום מזרח וירג'יניה, יצא עם תלמידיו לטיול בחוף הים בקרוליינה הצפונית לפני כשבוע. כשאחד מתלמידיו נסחף לים, קפץ הרב להגיש לו עזרה, הציל אותו, אבל נסחף לים בעצמו. אמש, 5 ימים אחרי האירוע, נמצאה גופתו בלב ים. עקיבא וייס מביא את סיפורו. יום שלישי בשבוע שעבר יצא הרב ראובן באומן, בן 35, רב בישיבת תורת חיים בוירג'יניה, לטיול בחוף הים עם עשרות מתלמידיו. אחד התלמידים נסחף במים, והרב קפץ להצילו. כאן החלה הטרגדיה. התלמיד הוצא מהמים וניצל. הרב באומן שקפץ להצילו נסחף ונעלם. משמר החופים פתח בחיפושים נרחבים אחר הרב. It's not lost on any of us that this man lost his life by trying to save another, in which they were successful in doing so. בתוך יממה הודיעו על הפסקתם מאחר שלא נמצא קצה חוט. The Coast Guard called off the search for the 35-year-old school teacher this morning. לאחר הודעת משמר החופים התארגנו מאות מתנדבים באופן פרטי והודיעו על מבצע חיפושים אחר הרב. בחיפושים השתתפו מסוקים וסירות פרטיים של ארגוני סיוע והצלה חרדים מכמה מדינות באזור. We know the chances are slim, but we definitely have not given up hope, and we're still hoping and praying, and Jews throughout the world are hoping and praying for his safe recovery. לאחר ימים של חיפושים, אתמול הגיעה בשורה. Virginia Beach police say crews discovered a body in the ocean near False Cape Sunday afternoon around 2:15. A mile out from the shore from False Cape State Park. גופתו של הרב באומן נמצאה בחוף בקרוליינה הצפונית, במרחק של יותר מ-50 קילומטרים ממקום התביעה. את הגופה מצאו מתנדבים מארגון מתעסקים ממדינת מרילנד, המקבילה לארגון זקה בישראל. This is a terrible loss. Rabbi Bauman was one of the most respected rabbis and teachers in this community. מקריו מספרים כי הרב באומן היה נערץ מאוד על תלמידיו הרבים, ואף הוציא ספר מיוחד לתלמידים שהתקשו בלימודים. He was a teacher, he was an amazing teacher. All his students loved him. And you know, all his students feel very close to him. היום יובא למנוחות בניו ג'רזי בארצות הברית. הרב באומן הניח אישה ו5 ילדים. יהי זכרו ברוך.
פרשת רצח תהילה נגר סמוך ליישוב מגדל לפני כשנתיים וחצי. לפני 5 חודשים החליט בית המשפט להרשיע את בן זוגה בהריגה ולא ברצח בשל קשיים ראייתיים. מחר, אסף ליברמן, אתם חושפים בזמן אמת את אותם כשלים בחקירה שהביאו להסדר הטיעון איתו. כן, ערב טוב. אנחנו מדברים על תהילה נגר, שנמצאה ללא רוח חיים בדצמבר 2016. מהר מאוד היה ברור שהאחראי למעשה הוא מי שהיה אז בן זוגה, ראה את רוש, גם בגלל היסטוריה של אלימות מצידו כלפיה, גם בגלל ראיות שלא הותירו לכאורה מקום לספק. מחר אנחנו נביא אל המסך את שרשרת המחדלים הבלתי תיאמן בחקירה הרשלנית של המשטרה, שלוותה לכל אורך הדרך על ידי הפרקליטות. שרשרת מחדלים שהובילה לעסקת טיעון מקוממת, שבסופה ראה את רוש הואשם בהריגה בלבד, לא ברצח. תיעוד אפשרי של המעשה נגרס, כלי הרצח הושאר בזירה ימים ארוכים, שוטרים זיהמו את הזירה, ועוד ועוד ועוד. הסרט המלא של ארי פינס ומיטל שבתאי ישודר מחר, בזמן אמת, הנה קטע ממנו. התיק הזה היה אמור להיות תיק חקירה פשוט. הכל היה ברור. היה רק צריך להפיק את הראיות כמו שצריך. אבל אני חושב שהחוקרים פעלו כאילו הם מעולם לא ראו ולא ביצעו חקירה פלילית. עם האבן הזאת רוצצו את גולגלתה של המנוחה. איש משטרה בכיר מרים את האבן הזאת, מצטלם לטלוויזיה ולתקשורת עם האבן הזאת, משאיר אותה בזירת העבירה והולך הביתה בשלום. השארת האבן שבה רוצץ החשוד את ראשה של תהילה בזירה היא כמו השארת אקדח שבו בוצע רצח, בזירה בלי לקחת אותו. על כלי הרצח כמעט תמיד יש ראיות וחובה לקחת את הכלי, גם אם הוא כבד, בסדר, גם אם הוא כבד, ולקחת אותו לבדיקה רצינית במעבדה. אולי היה שם גם DNA של הרוצח. מעבדה לילד בדרך כלל מצלמת את האבן, היא דוגמת את האבן, היא עושה בעצם את כל הבדיקות הנדרשות, מאחר והאבן היא מאוד מאוד כבדה, וסביר להניח שלא יביאו אותה בבוא היום לבית המשפט. אם האבן הזאת לא נתפסה, זה כי ראש מעבדה נהלת החליט באותו מעמד לא לתפוס אותה. כשהבנתי שהאבן לא נתפסה, נתתי הנחיה לכו תתפסו את האבן. אחרי כמה זמן זה היה? אני לא יודע לומר לך בדיוק. הם מגיעים כצוות לרכבו של הנאשם, במקום להעלות את הרכב as is, כמו שהוא, על רכב גרר, כדי להסיעו לתחנת המשטרה. המשטרה בוחרת להסיע את רכבו של הנאשם אל תחנת המשטרה. אתם עליתם על הרכב וזהמתם אותו. מאותו רגע, כל הראיות האלה שהן ראיות מדעיות שסוגרות את הגולל על מישהו שיכול היה להיות מעורב ברצח או בהריגה, הובאו על ידכם לתוך הרכב. זאת נקודת המוצא. עוד לא סיימנו, עד כאן. המחדלים עוד ככה ברמה 7-8. לא צריך להיות שוטר בכיר כדי לראות שיש מצלמה ברכב. וכאשר יש מצלמה ברכב, מה צריך לעשות? להוציא את המצלמה, לפרק את המצלמה, לעצור את המצלמה, כדי לא לגרוס את הצר הצילום בזמן נסיעה. מה עושה המשטרה שלנו? הולכת ונוסעת עם הרכב, גורסת את סרט הצילום, שכביכול סרט הצילום צילם את זירת הרצח. זה כאוס, זה טירוף. אתה מבין שהייתה לך פה איזושהי, נקרא לזה ראייה, שיכול להיות שפספסת אותה. בהחלט זה נזק בלתי הפיך, אין מה לדבר פה בכלל. התחקיר המלא מחר בזמן אמת אחרי המהדורה. התפתחויות בחקירת פרשת ההתעללות בפעוטון בראש העין. סרטונים חדשים מהגן של כרמל מעודה מתעדים גם את הסייעת לירז נתן, נוהגת באלימות כלפי הילדים. הדס גרינברג, את מפרסמת את הדברים האלה הערב. כן, דוריה, אז המשטרה בעצם מגיעה לסרטונים נוספים, בהם על פי החשד נראית לירז נתן מתעללת בתינוקות בגן. היום היא נחקרת בעזרה בתחנת ראש העין, משוחררת בסופו של דבר למעצר בית. וצריך לציין שממש במהלך היום מזמנת המשטרה מספר הורים מהגן, על מנת לזהות את הילדים שלהם בסרטונים. אנחנו שוחחנו עם אחד מהם, בוא נשמע דוריה דבריו. ואני רואה, זה הסייעת לירז, מושך את הבת שלי,
מחזיקה אותה ביד, לוקחת אותה לפינה, מעמידה אותה מול הקיר, ומשלבת ידיים. ילדה אחרת, ראיתי אותה בחדר שינה, איך היא יושבת על ילדה, התינוקת בת שנה וחודשיים, מסובבת לה את הפרצוף לפינה, לצד, ומביאה לה סתירות. איך יש מפלצות כאלה בעולם הזה? זה לא נורמלי. צריך לציין דוריה שלפחות המשטרה מציינת בפני ההורים שצפו להיות מוגש כתב אישום נגד לירז נתן גם כן. ובשעה זו, חסיית נוספת מהגן בייבי לאב של כרמל מעודה, נחקרת במשטרה בתחנת ראש העין. תודה, הדס. נושאים אחרים. הבוקר החל יום הקניות הגדול של אמזון פריים דיי, לצד המבצעים שבשנה שעברה הובילו למחירות בהיקף של 4 מיליארד דולר ביום הזה בלבד, הפגינו עובדי החברה במוקדים בכל העולם, ואפילו שבתו במחאה על תנאי העסקתם, אבל לא רק. הכתבה של מיכל רשף, כתבת תחום החוץ. Amazon Prime Day now underway, ushering in a slew of delectable deals. אלו 48 השעות שחובבי הקניות בכל העולם חיכו להן. Amazon counting down to its July sales bonanza. I'm overwhelmed and it's not even Prime Day yet. Turning into the new Black Friday. פריים דיי של אמזון נפתח היום, וביומיים הקרובים יינתנו הנחות של 50% ויותר למנויים של ענקית הקניות ברשת. לפי התחזיות, זה יהיה הפריים דיי הרווחי ביותר של אמזון עד עכשיו. Prime Day could generate $5.8 billion in global sales for Amazon. בשנה שעברה נקנו 100 מיליון פריטים בשווי של 4 מיליארד דולר, פי שלושה מהפריים דיי הראשון ב-2015. וכן, גם הישראלים משתתפים בחגיגה. כמו כל סייל, זה עוד חגיגת קניות, עוד הזדמנות, לקנות דברים שאנחנו לא באמת צריכות. אני ממליצה לכל אישה וגם לאיש לקנות בצורה מושכלת. זה אומר לנהל רשימה, מה אני באמת צריכה לקנות. זה שזה יותר זול בדרך כלל, זה לא באמת אומר שאני צריכה את זה. אבל יש מי שבא לקלקל את החגיגה עם מה שמסתתר מאחורי הבטחות למשלוח עד 24 שעות. Protests and staff strikes planned worldwide against Amazon as its 48-hour Prime Day sale starts. כמאה עובדים במחסני החברה במינסוטה הודיעו שישבתו דווקא היום, אחד מימי העבודה העמוסים של השנה, ואיתם גם עובדים בכל העולם, מגרמניה ועד צ'ילה. הדרישה מבעלי החברה ג'ף בזוס, שמעסיק יותר מחצי מיליון עובדים, אל תתייחסו אלינו כמו לרובוטים. We're really concerned with the production rates that we have because those rates cause a lot of stress for employees and also cause workplace injuries. כבר שנים שעובדי אמזון מרגישים כמו ברגים קטנים במערכת. תנאי העבודה קשים מאוד, הם נדרשים למלא משימות רבות בזמן מוגבל ולהתרוצץ שעות ארוכות במחסנים. That first week I could barely walk. My feet were killing me, my ankles were killing me, my knees were killing me, my elbows were killing me. התנאים האלה היו מושא לתחקירים רבים בעיתונות האמריקנית וגם הפכו לבדיחה מרירה בתוכניות הבידור. When you receive an email message from Amazon saying that the item was on the way and you will get it tomorrow, that promise has to be met at any cost. Wow, at any cost. It's a little weird to hear someone treat my stupid Amazon purchases with such urgency, because you're not delivering diphtheria medicine to a remote Alaskan village here. You're delivering novelty horsehead masks to people who frankly forgotten they ordered them till they showed up. הם הובילו גם לשביתות במחסנים של אמזון ברחבי העולם בשנה שעברה. בחברה טוענים שהתנאים שמקבלים העובדים טובים ומציינים כי החברה העלתה את משכורותיהם של העובדים בארצות הברית ל-15 דולרים לשעה, כפול משכר המינימום שם. We take, you know, concerns of our employees obviously very, very seriously as well, but I'm really actually proud of the working conditions in our fulfillment centers. דווקא בחודש שבו חוגגת אמזון 25 שנים להיווסדה, בחרו עובדיה להפנות זרקור לצד הלא חגיגי של הקניות ברשת. עכשיו לסיפור מקומם על התנהלות מקוממת באגף השכר של משרד הרווחה שהביאה לחריגות שכר. את מחיר ההשלכות הכלכליות של הטעות הזאת לא ישלמו האנשים שאחראים לה, אלא האנשים החלשים ביותר בחברה, דיירי המעונות הממשלתיים לאנשים עם מוגבלויות. ליאל קייזר כתבתנו, את עם הפרטים.
כן, דוריה, משרד הרווחה בעצם מודיע לאחרונה, נגמר לנו הכסף, בקרוב לא נוכל לשלם משכורות למטפלים במעונות לאנשים עם מוגבלויות. הסיבה לכך, כביכול, קיצוץ רוחבי שעליו הוחלט לפני שנה וחצי בתקציב השעות הנוספות של עובדי המדינה. אלא שבמשרד האוצר באים ואומרים, במשרד הרווחה פשוט התעלמו מאותה החלטה על קיצוץ רוחבי שהתקבלה בממשלה, המשיכו לשלם שעות נוספות גם לעובדים שלא הייתה חובה לשלם להם את השעות האלה, וכך מצאו את עצמם עומדים בפני שוקת שבורה בסיטואציה שבה הם לא יכולים לשלם למשכורות למי שמטפלים באנשים החלשים ביותר בחברה, כמו שאת אומרת, ודורשים תקציב נוסף. במשרד האוצר הודיעו אתמול למשרד הרווחה, אנחנו מצד אחד נדאג שאותם מטופלים לא ייפגעו, נוודא שהכסף יועבר בתקנה ייעודית, אבל משרד הרווחה יצטרך עכשיו למצוא מקור תקציבי לעניין הזה מכספו שלו, בין 3-4 מיליוני שקלים שהם יצטרכו להביא כדי לממן את אותם תשלומים. כמו שאת אומרת, הגירעון זועק לשמיים, אין מאיפה להביא את הכסף הזה. נאמר, במשרד הרווחה נמסר לנו, הנושא נמצא בדיון בין משרדנו לבין משרד האוצר. תודה רבה, ליאל. אנחנו עם עוד משרד ממשלתי, מחאת עובדי משרד החוץ, מגיע היום גם לספורט התחרותי. ברקע סכסוך העבודה מתמשך עם נציגי האוצר, השגרירויות מסרבות לטפל במשלחות הספורט, וזה, גילי כהן, כתבתנו המדינית, מביא את השבק לאסור על משלחות לצאת לתחרויות. נכון, נבחרות ספורט רבות נמצאות דווקא בתקופה הזו בשיא הפעילות הספורטיבית שלהם, ביציאה לתחרויות, לטורנירים ברחבי העולם, ומתברר שהם פשוט לא יכולים לעשות את זה. כי שביתת עובדי משרד החוץ בעצם מונעת מהשגרירויות להזמין עבורם אבטחה כפי שנדרש. השב"כ מעביר הנחיה די מפורשת שאומרת, בלי אבטחה אתם כמשלחת רשמית לא יכולים לצאת, ולכן ישנן מספרות שכבר בוטלו השתתפותן בתחרויות בינלאומיות. השנה זו גם שנה שצריכים להשיג בחלק מהספורטאים ניקוד לאולימפיאדה. חלקם פשוט לא יכלו להתחרות באותן תחרויות. יש עדיין שתי נבחרות שיציאתן גם לטורניר ברומניה, גם לטורניר בטורקיה. כרגע זה מוטל בספק, לא ברור אם זה יתקיים. במשרד החוץ אמרו לנו גורמים שם שמשלחת אחת כן קיבלה את האישור, משלחת פארה-אולימפית. יתר הנבחרות פשוט נשארו בארץ. תודה רבה, גילי. אתמול חשפנו כאן את דבר החקירה שמנהלת היחידה הארצית לחקירות הונאה בעקבות חשד לזיופים בספירת הקולות בבחירות האחרונות. היום מנכ"לית ועדת הבחירות אומרת בריאיון לכאן חדשות שמדובר באירועים חריגים בלבד שאותרו. כתבנו לענייני משטרה רועי ינובסקי ממשיך לעקוב. בזמן שבוועדת הבחירות המרכזית עמלים על ארגון מערכת בחירות נוספת ב-2019, בלהב 433 חוקרים חשד לזיופים בבחירות לכנסת שהתקיימו באפריל. כפי שחשפנו אתמול, ביחידה הארצית לחקירות הונאה גבו עדויות ואף חקרו באזהרה בעלי תפקידים בוועדות קלפי בעקבות מידע שהועבר בוועדת הבחירות. אנחנו דגמנו 400 קלפיות ברחבי הארץ בהליכים מדגמיים, ערכנו כאן ספירה חוזרת וביקשנו את חקירת המשטרה. בנוסף אני אציין שבאותה הפנייה גם העברנו ממצאים שהעביר אלינו חבר הכנסת דוד ביטן לגבי מקרים שנחשפו בעקבות המצלמות שסיעת הליכוד הציבה בקלפיות מסוימות ברחבי הארץ. אחת הקלפיות שבהן עולה חשד לזיוף היא זו בכיסרא סמיע. באופן חריג נרשמו בקלפי יותר מ-97% הצבעה, והקולות חולקו בצורה עגולה. 600 מצביעים בדיוק נרשמו, 350 מהם לליכוד, 100 לכחול לבן, 50 לש"ס, 50 לישראל ביתנו, 30 לימין החדש ו-20 למרץ. התוצאות האלו שמעלות חשד שמישהו סידר את התוצאות באופן מלאכותי, הביאו את המשטרה לחקור 3 חשודים באזהרה. במערכת הבחירות בעצם מבוצעת באמצעות קרוב ל-100,000 אנשים שהם מזכירי ועדות הקלפי וחברי ועדות הקלפי. לכן אירועים מהסוג הזה עשויים להתרחש, אבל העובדה היא שאנחנו כן מאתרים אותם. בכיסרא סמיע דחו היום את הטענות. איך יכול להיות זיופים ביום הבחירות, שאני באותו יום שמעתי וידעתי שבחלק מהקלפיות במדינה, ולא רק במגזר, שיהיו מצלמות ויש מזכירי קלפי מחוץ ליישוב, יש סדרנים שהם לא מהיישוב, איך יכול להיות זיופים? ביום הבחירות התעוררה סערה בעקבות יוזמת הליכוד להציב מצלמות במגזר הערבי, בטענה כי הצעד נועד להרתיע מצביעים. הליכוד העביר דוח למשטרה עם ממצאים בקלפיות שונות, אולם בעלי תפקידים במוקדים אלו טרם נחקרו. כך או כך, לכל אלו שעוסקים בהפקת לקחים לקראת הבחירות הבאות, לא נותר הרבה זמן להתכונן.
עכשיו לארצות הברית, שם הציוצים של הנשיא טראמפ שוב מובילים לטענות שהוא מעודד גזענות. הפעם גם ישראל נגררת לוויכוח. טראמפ קרא לחברות קונגרס בנות מהגרים שמתחו ביקורת על ישראל לחזור לארצות הכושלות שמהן באו, ציטוט, למרות שכולן אזרחיות ארצות הברית. בתגובה על הטענות נגדו, אמר טראמפ שהן אלה שצריכות להתנצל. נתן גוטמן, כתבנו בוושינגטון, בקהילה היהודית לא מאושרים מחילופי האשמות האלה. בהחלט לא מאושרים, ישנם כאלה בקהילה היהודית שמאוד מוטרדים מהשרבוב של ישראל, הפרשה הזאת שמסעירה את אמריקה. הכל החל בסוף השבוע, כאשר הנשיא טראמפ שם על הכוונת ארבע חברות קונגרס, כולן מהשמאל במפלגה הדמוקרטית, כולן נשים לא לבנות. הוא אמר להן שאם הן לא אוהבות את מה שהן רואות, הן צריכות לשוב למדינות שמהן הן באו. לא ברור לאיזה מדינות, שלוש מהן נולדו בארצות הברית. הנשיא טראמפ בתחת מתקפה בעקבות הדברים האלה, מבקריו טענו כי מדובר בביטוי גזעני, אפילו אנשים מתוך המפלגה שלו טענו כך, אבל טראמפ השיב במתקפה נוספת, הפעם מכניס גם את ישראל, הוא אמר כי על חברות הקונגרס להתנצל בפני העם כולו ובפני ישראל על השפה המלוכלכת כדבריו שבה השתמשו ועל השנאה שלהם, הוא גם אמר שדבריהם גורמים לאנשים בישראל לחשוב שאמריקה נטשה אותם וכך ישראל נמצאת בתוך האימות הזה בליגה נגד השמצה, הארגון הגדול העוסק במלחמה באנטישמיות בארצות הברית יצאו בחריפות נגד דברי הנשיא ואמרו שהוא משתמש בישראל כמגן כדי להגן על ההתקפות על הדברים הגזעניים שלו. הדמוקרטים מתכוונים להביא הצעת החלטה נגד דברי טראמפ כבר בימים הקרובים להצבעה. תודה רבה, נתן. חברות הלואו-קוסט, טיסות החסך, פתחו את שוק התעופה והשפיעו גם על החברות הסדירות. הן הביאו איתן לא רק ירידת מחירים מבורכת, אלא גם תשלומי אקסטרה על מגוון סעיפים. רבים מהם לא ברורים כלל לצרכן ועלולים בסוף לייקר מאוד את כרטיס הטיסה. שרון עידן בדק את הנושא. כמעט 100,000 נוסעים עוברים בנתב"ג בכל יום, כמעט רבע מהם יטוסו בטיסות חסך, לואו קוסט. כניסתן של החברות האלה מבורכת, בזכותן המחירים נמוכים וגורמים גם לחברות תעופה סדירות להוריד מחירים. אבל בעיה שהחלה בטיסות החסך ומחלחלת גם לחברות הרגילות, השינויים התכופים מדי באותיות הקטנות. גם אצל החברות עצמן, אבל גם במנועי החיפוש הגדולים. את המודל הזה בכלל מתפשט היום לעולם התעופה הרגיל. גם חברות כמו אלאל מתחילות למכור כמה סוגי כרטיסים לאותה טיסה, כשהכרטיס הבסיסי לא כולל למשל מזוודה ולא כולל הושבה. על פי נתונים של האיחוד האירופי, שני שלישים מאתרי התיירות המובילים בעולם מתאים את הצרכן, כולל הישראלי, ומציגים לו מידע חלקי על מחירי הטיסות. בישראל, על פי הערכות, יותר מ7% משלמים כנסות של הרגע האחרון. לפי מחקר שנעשה באנגליה, 66 חברות תעופה גבו מהנוסעים כמעט 40 מיליארד אירו בעמלות ובכנסות. לקחנו איתנו 3, החזרנו 4, ויצא מצב שהיינו צריכים לשלם $70 על מזוודה אחת, שהיא הייתה ממש כאילו קטנה. את הניירת גם לא מדפיסים של הצ'קין, גם משלמים על איזה $15, $20 על כל בן אדם. כאן בטרמינל אחד, בחברות הלוקוס, אתה לא יודע מי נגד מי. אתה צריך להיות עם עיניים פתוחות ואוזניים ומקשיב ולבדוק יום לפני, ולהיות מוכן לכל דבר. וזה קורה גם בחברות הסדירות שמקצות חלק מהמטוס למעין לואו קוסט. אותו מטוס יושבים נוסעים המקבלים שירות מלא ונוסעים שממש לא. לרוב כשמגיעים לשדה כבר מאוחר מדי. טסתי לחגיגות יום ההולדת של אמא שלי ל-24 שעות לפאפוס. מצאנו טיסה מדהימה, לואו קוסט. ואז הגעתי לדלפק ואמרו לי, סליחה, את היית צריכה לעשות צ'ק אין בטלפון. ולא עשית, ואין לך כרטיס. הייתי גם עם איזשהו טרולי קטנטן, ואמרה לי, רגע, הטרולי הזה הוא בכלל לא במה שקניתם. שילמנו 320 יורו על טיסה one way מפאפוס לארץ. בארץ, במקרים רבים, מבטרים לפעמים ואיכשהו מחליקים את זה, אבל בשדות תעופה בחול, הישראלים נאלצים לשלם כנסות כבדים. טסנו עם וויז, טיסה ראשונה עם 6 ילדים. נכנסתי לאפליקציה של וויז, ובסוף התהליך הצ'קין, האפליקציה כותבת לך צ'קין סקסספולי. ואומרת לי, הפקידה שיושבת שם, אני לא יכולה, אתה צריך לשלם 245 יורו, או שלא תעלה לטיסה.
על זה שלא התפסתי, והם לא שלחו את המייל עם הכרטיסים. שישה ילדים עם תינוק באמצע הלילה, ואין לך בעצם ברירה, והברירה היחידה שלך היא לשלם כסף. פשוט גונבים ממך 245 יורו. אחת הבעיות הקשות בתחום היא היעדר הוודאות. ריינר למשל שינתה את מדיניות הכבודה כמה פעמים בשנה האחרונה. שתיים מחברות הלוקוסט הכי פופולריות בישראל שינו את מדיניות הכבודה, ומנובמבר אפילו טרולי לא כלול במחיר הכרטיס הבסיסי. אז כן, נצלו את מחירי טיסות החסך, הם לרוב מצוינים והחברות האלה אמינות, אבל קראו היטב את האותיות הקטנות וגם את השינויים התכופים. חמש שנים עברו מאז צוק איתן, מאורעות אותו קיץ שהובילו למבצע הצבאי, תורגמו לסדרה חדשה של HBO שצולמה כאן בישראל ותעלה לאוויר בחודש הבא. נקודת הפתיחה של הסדרה, באירוע החטיפה והרצח של נפתלי פרנקל, גלעד שער ואייל יפרח, אבל היא מתמקדת בפעולת הנקם של רצח הנער מוחמד אבו חדר. היום פרסמו הצצה ראשונה לסדרה, שעוד בטרם עלייתה מעוררת עניין רב ולא מעט ביקורת. כתב התרבות, איתי דודי עם הפרטים. חוטפים לנו שלושה ילדים תמימים. ללא כל פרט מידע, עומדים כאן אלפים. רשת HBO הכריזה היום על מועד שידור הסדרה הנערים, Our Boys, על האירועים שהובילו לרצח הנער מוחמד אבו חדר בקיץ 2014. כל עם ישראל בטירוף, כי נקמה זה דבר טבעי. ראשית הסיפור, בחטיפה וברצח שלושת הנערים, גלעד מיכאל שער, יעקב נפתלי פרנקל ואייל יפרח מטרמפיאדה בגוש עציון. והמשכו בחרדה ובזעם שאחזו במדינה שלמה וליוו את החיפושים אחריהם. הסדרה מתמקדת יותר בימים שאחרי רצח הנערים ובשנאה שהובילה לרצח הנער אבו חדר ופחות בסיפור הנערים החטופים. אני מציעה לכם לא להסתכל על זה. לאנה ג'טצ'אב, איזהד אבנק העולה. אני הרבצתי פעמיים עם אלון, אמרתי לו זה בשביל משפחת פוגל וזה בשביל שלוות פס. כי ראיתי לנגד עיניים את התמונות שלהם, זה מה שראיתי, לא ראיתי אותו. משפחת אבו חדר שיתפה פעולה עם ההפקה. בחקיק אנחנו נרחב בכל אינסן בסווי מוסלסל או פילם ען שהיד מוחמד אבו חדר. מה בנערד אי ואחד. לכן אנחנו בנערד אידה בקון המוסלסל, מה בקון טבק החקיקה. תביא לי את הכיפה שלך. שבת שלום, יהודי. את גיבור הסדרה סיימון מגלם השחקן שלומי אלקבץ. סיימון הוא חוקר בחטיבה היהודית בשבק, ועליו מוטלת המשימה למצוא את הרוצח. החקירה, הגילויים שהוא מביא עימה והמשפט יציבו אותו בהתמודדות הקשה ביותר בחייו. האם הקדוש ברוך הוא פועל דרכנו ולעולם בלי לשאול אותנו? הסדרה היא הפקה משותפת של HBO וקשת, ויוצריה הם חגי לוי, יוסף סידר ותאופיק אבו וואל. כוחה של הסדרה הוא במראה שהיא מציבה לנו, מול המציאות המורכבת והמדממת שלנו, בלי הנחות. כמעט חודשיים חלפו מאז ייצג אותנו קובי מרימי על בימת האירוויזיון, באחד המשטרים הטלוויזיונים הגדולים בעולם. בחודש הבא הוא כבר יהיה על במה אחרת, זאת של התיאטרון הלאומי, הבימה, וצוות השחקנים בהצגה אביב מתעורר. כתבת התרבות שני נחשוני פגשה אותו בחדר החזרות. בחדר החזרות מספר 5 בהבימה, קובי מרימי מתרגש כמעט כמו על בימת האירוויזיון, שממנה ירד חנוק מדמעות רק לפני חודשיים. אולי גם לי מגיע. זה יותר אינטימי. זה יותר כאילו אמיתי. לא יודע, את האירוויזיון אי אפשר לתפוס, זה כל כך גדול שזה כאילו לא אמיתי, לא הגיוני. ופה ראיתי איך התרגשתי עכשיו, רעדתי. אז זה כיף, זה כיף גם לחזור לתיאטרון, למשחק. יומיים אחרי האירוויזיון ורגעתי לכאן, לאודישן. עכשיו אני כאן עובד עם קאסט מהמם, עם במאי מהמם, עם תיאטרון שקיבל אותי כל כך יפה. המחזור
המחזה אביב מתעורר שיעלה על בימת התיאטרון הלאומי ב-1 באוגוסט, נכתב כבר ב-1891. הוא עוסק בשלל נושאים שנחשבו אז טבו, התבגרות מינית, אונס, התעללות, אלימות כלפי ילדים וגם נטייה מינית. השבוע זכו שחקני ההצגה לתזכורת שנושאים אלה מעוררים דיון גם בישראל 2019. בעולם שבו שר בממשלת ישראל, שהוא שר חינוך, מרשה לעצמו להגיד משפטים אומללים, אני חושב שאין יותר ראוי מלהציג מחזה כזה שיעורר איזשהו שיח ציבורי על קבלת האחר, על קבלת השונה, ולא על הניסיון שלנו להפוך אותו למה שנדמה לנו שהוא צריך להיות. שעלה המחזה בפעם הראשונה הוא צונזר והוחרם פעמים רבות, אך לבסוף זכה לכבוד הראוי לו, וגרסת ברודוויי שלו גרפה 8 פרסי טוני. יש מקומות בעולם שעדיין היו מצנזרים בהם את המחזה הזה, ויש אנשים במדינה שלנו שהיו מצנזרים את המחזה הזה. ההיסטוריה תמיד יכולה לחזור על עצמה, אנחנו צריכים להיות פה ולעשות מה שאנחנו יכולים כדי שאנשים ידעו מאיפה באנו, וזה התפקיד של אומנות. כאילו זה נכתב לפני כל כך הרבה זמן, ואת אומר, לא התקדמנו, כאילו החיים לא התפתחו, שזה קצת עצוב. אבל בגלל זה כל כך רלוונטי. השיר הבא הוא השיר של ארנסט במחזה. קובי, בוא תצטרף. משה קפטן, המנהל האומנותי של הבימה, חלף על פני קובי מרימי גם במסדרונות אקספו תל אביב בזמן האירוויזיון, שבו היה בימה הקטעים האומנותיים. ומשם הדרך לעבודה המשותפת הייתה קצרה. שאני מאושר מזה, כי זה באמת שם אותו במקום כל כך טבעי פתאום, הבמה הזו של התיאטרון, שהיא משלבת גם את היכול שלו להיות שחקן נהדר, גם זמר מצוין, וגם לדבר משהו שהוא נורא נורא חשוב. זה היה ברור לנו שאת התפקיד הזה קובי צריך לעשות, וזה היה די מהיר. הוא ממש התרגש, הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה, ואמרתי, קובי, הופעת כמעט ל-100 מיליון, אומר לי, נשבע לך, אני מתרגש היום יותר. והוא שייך למציאים. למרימי אמנם ניסיון בתחום המשחק, והוא בוגר בית הספר ניסן נתיב. אבל אל צוות השחקנים הנרחב של אביב מתעורר, הוא הגיע ממעמד די שונה, שבו עמד לבדו במרכז הבמה. זה סבל נוראי, מה נראה להם? אני הכוכב, ואני צריך להיות סתם. מושלם. באמת יש פה עבודת אנסמבל כזאת, כך זה נוצר. כולם אוהבים אחד בשני ורוצים שנצליח, כי אני באמת חושב שכולם מבינים את החשיבות של הדבר. זה נועז ואמיץ ויפה, ולא משנה בגודל התפקיד. אני ללא דמעות הפעם. הוא נמשך קצת יותר מ5 שעות, שיא למשחק גמר בווימבלדון, בין 2 מהטניסאים הגדולים בתולדות הענף, ובסיומו, נובק ג'וקוביץ' הוא שהניף את הגביע. המפסיד, רוג'ר פדרר, עדיין מחזיק בשיא הזכיות בטורנירי הגרנד סלאם, אבל התקשה, כך גם הוא אומר, לשכוח את המשחק שרבים ברחבי העולם הגדירו הגמר הגדול בהיסטוריה. עופר חלפון מסכם. המשחק בין רוג'ר פדרר לנובק ג'וקוביץ' היה ארוך ביותר בתולדות משחקי הגמר של טורניר ווימבלדון, וכך גם רשימת הסופרלטיבים שנשפכו על המשחק, מהרגע שבו נולה ירד אל הדשא כדי לטעום את טעם הניצחון. I think this was, if not the most exciting and thrilling finals I was ever part of, then definitely top 2 or 3 in my career against one of the greatest players of all time. בלתי נשכח, גיבורי העל, מעמד אחר, והרשימה עוד ארוכה. אלו היו הכותרות בעיתונים בכל רחבי העולם. My nerves are shredded, Alison. We have just witnessed one of the greatest men's finals ever in Wimbledon history. קצתם הכתירו את מפגש הענקים בין פדרר לג'וקוביץ', הגדול ביותר בכל הזמנים, ועולה אפילו על גמר ווימבלדון, ב-2008 בין רפאל נדאל לפדרר. He played in such a magnificent final, one we will remember forever. But I guess it's hard to take. I will try to forget. בחשבון טוויטר של רוג'ר פדרר, שיחגוג בחודש הבא 38, מופיע ציוץ נעוץ עם התמונה מהגרנדסלאם האחרון שבו זכה אליפות אוסטרליה לפני 1.5 שנים. הפנומן השוויצרי קיווה להשיג הפעם את תואר הגרנדסלאם ה-21 שלו. גם הוא יודע שהזמן הולך ואוזל. I hope I give some other people a chance to believe that the 37 is not over yet. Roger said that he hopes that he
gives some other people a chance to believe that they can do it at 37. I'm one of them. He inspires me for sure. קרוב לחמש שעות נלחמו זה בזה פדרר וג'וקוביץ' במשחק שריתק אל המסכים מיליונים ברחבי העולם והותיר אוהדים רבים מאוכזבים שקיוו שפדרר יהיה זה שיניף את הגביע. It's a really shame that Roger didn't got the trophy, but nevertheless really interesting game to watch. What? Come on, Novak! Come on! לעומת פדרר, ג'וקוביץ' דאג להתקן בטוויטר את תמונות השחייה השנייה ברציפות שלו בווימבלדון והחמישית בטורניר בסך הכל, אף שהקהל ברובו היה בעד פדרר. If you have majority of the crowd on your side, it helps. So when the crowd is chanting Roger, I hear Novak. So that's... הסרבי בן 32 ולא 16 שחיות גרנד סלאם מחזק את מעמדו כמספר אחד בעולם ויש לו עוד כמה שנים טובות כדי לעקוף את נדל שלו 18 תוארי גרנד סלאם ולשבור את השיא של פדרר. Well done, I enjoyed it, wonderful, thank you. עכשיו אנחנו עם הפרק השני בסדרה מחדל מרבד הקסמים לציון 70 שנה להעלאת יהודי תימן לישראל. כשהגיע לאוזניהם השמועה על פתיחת שערי תימן ועל האפשרות לעלות לארץ הקודש, התחילו לנור עשרות אלפי יהודים לכיוון עדן, שם חיכו להם המטוסים לישראל. אבל חלומם להגיע לארץ המובטחת נתקל בכשלים קשים של מארגני העלייה, שלא היו ערוכים לעולים רבים כל כך, והמבצע הסתיים במותם של מאות. הכתבה של עידית בן שימול. שמעו את ארץ ישראל, יש פתח, בלי הלכו, מי שלקח את הילדים שלו, ויאללה, מי שמת, מת, מי שהיה, העיקר יגיעו לארץ ישראל. באנו עם כמיהה, אז עשינו כל דבר בהמשך לכמיהה הזאת. הציפייה לארץ ישראל הייתה ציפייה מיוחדת במינה, שארץ ישראל זה ארץ של חלום, הבניינים מתוקים, ואתה רק הולך ומלקק את הקירות. יש כל טוב, העצים מלאי פירות, כל אחד יקבל בית של שתי קומות. בתימן חשבו שבארץ ישראל מלאכי אלוהים הולכים ברחובות, לא דמיינו לעצמם שיעשו הדברים האלה. יום שישי אנחנו הלכנו להכניס מים מהבאר, להביא עצים, להכניס לעשות אוכל ולכבוד שבת פיתות בטבון. היה מלך של התימן, אוהב את היהודים הרבה. והבן של המלך על בהדר אמר, יהודים המקום שלכם לא פה. ארץ ישראל, אל-קודס, זה של היהודים, ארץ ישראל של היהודים. אפריל 1949, הודעתו המפתיעה של האימא מוחמד על פתיחת שערי תימן ליהודים, נתנה את האות לתחילתו של מבצע מרבד הקסמים. מבצע שהוצג במשך השנים כאירוע פלאי, שהפך למיתוס מכונן הקשור בדימויים של הצלה וגאולה. קראו לזה מרבד קסמים, וסיפרו לנו על כל מיני סיפורים, סיפורי ניסים ונפלאות, שבעצם מאחוריהם הסתתרה טרגדיה. פרופסור אסתר מאיר גליצנשטיין היא החוקרת היחידה שעסקה בסיפור העלייה מתוך בדיקת התנהלותם של הגופים האחראים. היא העלתה במחקרה כשלים רבים בתכנון המבצע שניהל הג'וינט. הם דיברו על כך שיש בתימן 20 אלף איש שרוצים לעלות, הם יעלו בתוך שנתיים בעלייה הדרגתית, מסודרת, של משהו כמו 700 בחודש. זאת הייתה התוכנית שאיתה יצאו לדרך. כבר בחודש הראשון למבצע מתברר, החלה נהירה המונית לעבר הגבול. כ-35 אלף יהודים היו בדרכם אל המחנה, שהיה מיועד ל-700 איש בלבד. כמעט בטוח שברגע שהמחנה ייפתח, הרי שהיהודים שם התחילו לנהור בהמונים. יש לעשות בכל הדרכים בכדי למנוע מצב שיבואו באלפים בבת אחד. עומדים בפני אפשרות רצינית של עלייה מעבר לגבול, במספרים של עד 5,000 לחודש. למרות שארגון הג'וינט קיבל את הידיעות, גם הסוכנות היהודית, גם ממשלת ישראל, גם ארגון הג'וינט, קיבל ידיעות מכל מיני מקורות שיש נהירה המונית וצריך לשנות את התוכנית, זה לא נעשה. אנשי הג'וינט לא נערכו בהתאם לפינוי אלפי האנשים שזרמו למחנה.
משיקולים כלכליים הם דבקים בתוכנית המקורית להעלות לארץ אנשים בשני מטוסים בלבד בכל יום. נכון, לא הביאו יותר מטוסים, כי היו בעיות תקציביות. צריך לזכור שבתקופה הזאת הג'וינט הוא באמצע עוד המון מבצעים אחרים. בתקופה הזאת ארגון הג'וינט פועל בכל רחבי העולם בו זמנית. המשאבים שלנו הם מוגבלים, וההעלאה התנעשתה בצורה הכי מאורגנת והכי מסודרת שהיה אפשר יחסית לתנאים באותה תקופה. הם היו אמורים להגיע לעד, כי שם היה, שם חיכו המטוסים. כל הבעיות היו באזור הזה. המושלים המקומיים הטילו 10 מחסומים, כל מחסום גבו 10% מהרכוש. הדרך לשם הייתה מלאת חתחתים. היה קור, חום, שרב. נקלו לנו עד אין סוף. בעיקר חוליות של עבריינים, של נוכלים. הערבים עם מחשבה מדכרם היו לוקחים כידון והיו דוקרים את היהודים. מורידים אותנו מהמסעיות, כופר. וצריך היה לשלם להם. עד שהגענו לחשד, ריקים. כמעט כל העולים הגיעו למחנה כשהם חולים, ובמצב קשה מאוד. היה כמו זבל האנשים. ממת לא יודעים, מחי לא יודעים, אף אחד. הקימו איזה צוות של עולים תימנים, נתנו להם עלות לשמור על הסדר, ואנשים פשוט מכים אותם. ומי שמכה את התימנים עצמם זה ראש המחנה. כל יום מתו 30, 40, 50 אנשים. אנחנו היינו הקברנים והחופרי קברים. כשהמצב הגיע לסיאו, היו שם 14,000 איש. מתחת לכיפת השמיים, יושבים שעות בתורים ארוכים ומחכים למזון. לא שלא היה מזון, לא היו אנשים במידה מספקת כדי לחלק את המזון. כל מה שהיה צריך זה להודיע לסוכנות היהודית שיש לג'וינט בעיה, ושהוא מבקש עזרה ושישלחו אוהלים. אבל זה לא נעשה. אנשי הג'וינט התקשו להודות שיש בעיה. אך כאשר נוחתים העולים שיצאו זה עתה מעדן בישראל, אנשי הקליטה בארץ מבינים שמשהו לא בסדר. מתחילים לקבל אנשים חולים, בהיקפים שלא ידעו דוגמתם. חיים צדוק שקלט אותם בארץ, מתאר שעוברים בבוקר בין האוהלים ומגלים אנשים מתים. מנכ"ל משרד הבריאות דאז, דוקטור יוסף מאיר, מחליט לצאת לעדן עם משלחת של רופאים כדי להבין את המצב ולהיערך בהתאם. הם מגיעים לעדן, יורדים מהמטוסים, וכשהם רואים את ה... 15,000 איש על האדמה יושבים שמה ופשוט מתים ברעב. היינו מכים, כולם שוכבים ככה ברצפה, אחד על השני, כמו חבילות עשו. ליד המחנה היה בית קברות מאולתר, שבו קברו מאות אנשים. והיו מתים והיינו קוברים אותם, ובאלו, אני ואחי, היינו הולכים לקבור אותם בחולות. לא היה בית קברות רשמי. יש לנו 429 שמות וגיל ותאריך קבורה של אנשים שנקברו שם. דוקטור מאיר כותב דוח ובו הוא מתאר את המצב הקשה בעדן, וכך באיחור של 3 חודשים ממשלת ישראל מקבלת עליה את המשך הטיפול במבצע. תוך שבועיים יש שם מחנה ענק עם 70 אנשי צוות, עם רופאים ועם אחיות ועם תרופות. כל הדבר הזה, זה תקלה שהייתה יכולה להימנע. ברגע שהם מקבלים את הידיעות, הם מתחילים מיד לפעול. צריך לזכור גם שהשנה היא 49, וב-49 אנחנו לא יכולים מיד להקפיץ את כולם. והג'וינט עושה כל מה שהוא יכול, וכל מה שהוא יכול זה לא מעט. 3 ועדות התכנסו לבדוק את תפקוד עובדי המחנה בעקבות האשמות הדדיות בשחיתות. מדוחות הוועדה עולות עדויות קשות. הייתה מערכת של ניצול שלא תאמן. השתמשו בתימנים כבלדרים להעברת רכוש. כולם גזלו מהתימנים, גם את הכסף שלהם, גם את הזהב שלהם, גם את התכשיט, את כל מה שהיה להם. אמרו לעלות, הגיע התור שלנו, לעלות למטוס. אז הורידו לי את כל הבגדים, היה לי תכשיטים פה, היה לי כובע עם זה, היה לי שרשרות, היה לי ברגליים, צמידים. היה לי תקשיטים, היה לי כאן, ובאמת אנשים התחילו לפקוד וכל זה, אבל זרקו את הכל.
והם אספו את זה לתוך שקיות. אמרו להם שהתכשיטים שלהם הם טמאים, שייכים לתימן, וארץ ישראל, ארץ הקודש, לא תוכל לקבל את התכשיטים הטמאים. הבחורה מכניסה אותם לחדר, מרידה לנו את הכל. למה? אנחנו בוכים, בוכים, בוכים. למה, למה? אמרה, האווירון לא יעלה. לקחו לנו את הכל, כולנו שערנו לאווירון. והיה כסף כבר ככה, יותר מהבח הזה. כבר ערימות, ערימות. היו אנשים שכאילו מתנדבים מהארץ, והיו גם תימנים ותיקים מאוד שהם עשו את זה. כעסנו, בכינו, לא יודע שום דבר. אדוארד, מה תעשו לי? עלה, אין יש לנו תכשיטים, יש לנו... הכל שקרו עלינו, רם מוותנו בחיים. זאת העדה היחידה ששילמה מחיר כזה כבד, ואלה אתר הנצחה אחד ברחבי מדינת ישראל? איך יכול להיות שלכל אוניית מעפילים יש אתר הנצחה, וכל כך הרבה אנשים ששילמו בחייהם לא מוזכרים בכלל? במבצע ההצלה של יהדות תימן עלו ארצה כ-52,000 עולים. במחנה בעדן הקים הג'וינט מצבת זיכרון לזכרם של כ-1,000 איש שאיבדו את חייהם במסע זה. האם היה זה כורח המציאות, או שהדברים יכלו להתנהל אחרת? כנראה, לעולם לא נדע. צריך להיזהר ולהוקיר את אנשי הג'וינט, ולהוקיר את הפעולה הזאת, אבל יחד עם זאת, האם אפשר לא לדבר על זה? האם צריך להסתיר את זה? ממשלת ישראל הסתירה את הדבר הזה במשך עשרות שנים. בפרק הבא. אצל התימנים, ספר זה היה משהו בעל ערך אדיר. כריכת אור, סגירה מכופתרת כזאת. זאת אומרת, לספר היה משמעות אדירה של קדושה גם. כואב לי עליה. אני רק נזכר בספר, והנשם שלי פה רחב. לפני הסיום אנחנו חוזרים לידיעה שאיתה פתחנו, חשיפת ההסכם הקואליציוני שהיה אמור להיות הבסיס לממשלת נתניהו החמישית שעות לפני שהכנסת פוזרה. לפי ההסכם שחשף כאן מיכאל שמש, יהיה הכרח לתאם עם הרבנות עבודות בשבת, תוקם רשות שתסדיר מאחזים ועוד ועוד סעיפים. מיכאל שמש, כאמור זאת חשיפה שלך ואתה מביא את התגובות לפרסום הזה. כן, דוריה, אז תראי, לא מעט חברי כנסת, בעיקר צריך לומר מהצד השמאלי ומהאופוזיציה, ממהרים להגיב לעניין הזה, גם בישראל ביתנו, אבל באמת ניקח את אחת התגובות. יאיר לפיד מוסר לנו לפני זמן קצר, שההסכמים הקואליציוניים שנחשפו הערב הם רק הפרומו להסכמים הקואליציוניים שביבי חולם עליהם בממשלה הבאה שלו. בחרת ביבי, קיבלת מדינת הלכה, אלו הדברים של לפיד מלפני זמן קצר. צריך לומר, בארגונים אזרחיים גם הם מגיבים לכך. אורי קידר, מנכ"ל ישראל חופשית, אומר שההסכמים הם עדות למחירת חיסול חסרת תקדים שביבי עשה בהסכמים הקואליציוניים. אלו התגובות. צריך לומר, בקמפיין הזה שנתניהו מוביל, דוריה, הוא נוקט בקו קצת שונה. הוא מאוד מאוד נזהר מעימותים עם מערכת המשפט. הוא מאוד נזהר עם בכלל, עם הקשר שלו ודברים כאלה מהחרדים. ממש הוא בורח מזה, אפשר לומר, מההתחייבויות ודברים מהסוג הזה. הרבה יותר ממלכתי, הרבה יותר חילוני, ראינו את זה עם המינוי שלו, של אמיר אוחנה לאחרונה. זה הקו החדש של בנימין נתניהו, והוא מקווה שזה בהחלט יעבוד. תודה רבה, מיכל. הגענו לתחזית, שרון וקסלר. התחזית בחסות. במשפחה של רימון חושבים על כל המשפחה, לכן משפחות חוזרות שמחות מטיולי משפחות. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. שלום לכם וערב טוב. מזג אוויר רגיל לעונה היה לנו היום, וזה מצוין, כי ביום רביעי מגיע אלינו שקע שבועי שבכלל לא מתאים לעונה, אבל אנחנו נרגיש אותו היטב. אז בואו קודם כל נתחיל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. אפילו מעט קריר בערים, אנחנו מדברים על 19 עד 20 מעלות, לאורך מישור חוף 23-24 מעלות, בצפון הנגב 20, באילת הלילה 28 מעלות, והנה מה שצפוי לנו מחר, בשעות הבוקר יהיה קצת יותר מעונן, אפילו ייתכן טפטוף בצפון הארץ ולאורך מישור חוף. במהלך היום השמיים יתבהרו ונרגיש עלייה קלה בטמפרטורות. בערים 29-31 מעלות לאורך מישור החוף רגיל, 29-30 מעלות, 60% לחות. בצפון הנגב 36 מעלות, באילת 41 מעלות. אבל הנה התשקיף שלנו, וזה מה שצפוי לנו ביום רביעי, יום
עם עומס חום קיצוני עד כבד בכל האזורים. כל זה יימשך עד שעות אחר הצהריים. אז הרוחות יתחזקו, הטמפרטורות יתחילו לרדת, יעשה אפילו אביך בעיקר באזורים הדרומיים. יום חמישי נרגיש ירידה ניכרת בטמפרטורות של לפחות 7-8 מעלות בכל אזורי הארץ. שישי ושבת חוזרים לממוצע. עד כאן וערב טוב. התחזית בחסות. להיות שותפים מלאים לטיול בלתי נשכח של רימון בגיאורגיה. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. כאן סיימנו בעשר וחצי, כאן יאיר ויינרב עם חדשות הלילה, עכשיו ליגה ג' להתראות, המשך ערב טוב.